5 עובדות שלא ידעתם על מקדונלדס. אז ככה, הצ'יפס האיקוני מיוצר עבור מקדונלדס מזדני תפוח אדמה ספציפיים ומיוחדים בכל העולם. הוא מתוקן רק 3 דקות ב-168 מעלות בדיוק. בחוסן בבוקר מתבצעת בדיקת TPM שמודדת את איכות השמן המתמלא לפעמים כמה פעמים ביום בשמן מותאם ואיכותי. לנגץ המוכר יש רק 4 צורות בלבד: פעמון, כדור, מגף ועצם. ב5 נגץ שזה בעצם 100 גרם יש כ-17 גרם חלבון. וכל חומרי הגלם שלהם עשוי מ-100% חזה עוף מובחר של תנובה. עשיתי לעצמי דודה לנגץ. כל טיפ. הגלידה, נכון שהיא מרגישה עשירה יותר, אבל בגלידה האיקונית יש רק 5% שומן. במילקשייק תופתעו יש רק 3.5% שומן. ואם חשבתם שזה קל להגיע לצורה מושלמת, זה ממש טועים. כל הירקות מגיעים לסניפים כשהם חתוכים, שטופים, מחוטאים, ארוזים ומוכנים לאכילה. והירק היחידי שנפתח במקום הוא עגבנייה במכשיר מיוחד בכל שעה מחדש. אגב, יש סוג חסה מיוחד רק לביג מק, חסה אייסברג. כל הבורגרים מטובלים במקום עד רמה שיש מלחייה מיוחדת שיש בה תערובת פלפל ומלח באיזון סודי שמניחה אחרי הצביעה את הכמות המדויקת לכל בורגר. וכל הבורגרים עשויים מ-100% בשר בקר ללא תוספים. עובדת בונוס, הרוטב רויאל הוא רוטב ייחודי רק לישראל שהומצא כאן.